קשר ליום ט"ו בשבט. נסביר מעט. יש הלכה פסוקה השייכת לט"ו בשבט. בתורה כתוב, והיה כתבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, וראתם עולתו את פריו, שלוש שנים, ילחם עללים, לא יאכל. פירות, שאדם נטע אותם, לא מיום שנותן פירות, מיום הנטיעה. שלוש שנים, כל הפירות שיוצאים, אסורים בהנאה. לא רק באכילה, שהוא אחר לא יאכל, לא ייתן אפילו לבהמה שלו, אפילו לכלב לא ייתן. למה אני נהנה? אסור בהנאה. והנה קיבלו רבותינו, שאלה שלוש שנים, לא מיום ליום, אלא אם יש 44 ימים בשנה, זה נקרא כאילו עברה השנה כולה. למשל נטע ביום י"ד אב, עד סוף השנה 44 ימים, כי אלול תמיד חסר, עושים 9 ימים. ביחד ל-44 ימים. כבדו רבותינו, אין הנטיעה נקלטת, שתביא פירות, אלא אחרי שבועיים. אחרי שבועיים יתאמץ ותהיה בתוך האדמה ותוכל לתת פירות. שבועיים. וקיים עליהם 30 יום בשנה, חשבים שנה. כי הרי יש לך חודש, חודש של השנה ו-14 של הקליטה. אז אם נטע ביום י"ד באב, אחרי שהגיע לשנה, כאילו עברה שנה שלמה. מוסיף עליה שתי שנים, אז זה שלוש שנים, שלוש שנים ערים לא יאכל. כמו שאמרתי, לא רק באכילה, זה לא יאכל. לא כתוב לא תאכל, לא יאכל, כמו בחמץ. חמץ הפסח כתוב, לא יאכל חמץ. אמרו רבותינו, לא יאכל, ובאכילה ובהנאה. כשכתוב לא תאכל, אכילה אסורה, אבל הנאה מותרת. למשל, לא תאכלו כל נבלה, אבל מותר מכל תרנגולת, נבלה או טרפה. הרי שכתוב לא תאכל, מוסף בשדה טרפה, לא תאכלו, לא תאכלו. אסור באכילה, בהנאה מותר. הוא כתוב לא יאכל, לא יאכל אסור בהנאה. כפי שאמרתי, 44 ימים בשנה, חשובים שנה. אם זה היה, י"ד באב. אבל אם הוא לא נטע למשל באלול, לא יקנו, אין 30 יום בשנה. לכן צריך שלוש שנים. אותה שנה נחשבת, אחרי שלוש שנים, אז יהיה מותר. למה אחמיץ את ההזדמנות? מהנושאי עד לפי זה, היה כבר שלוש שנה, נסיר. והנה, כשהחקלאים יודעים מה זה חנתה של האילן. יש חנתה, אחרי זה בא סמדר, אחרי זה בא בוסר, אחר כך פרי. אז זה שלבים. ויש את זה פרח, ויש את ציס, זה כמו שכנים. יש שלבים. והנה פירות שחונטים. בשנה הרביעית, לא אמרנו שנה אחת נגמרה ב-44 יום, או שנתיים לשלוש שנים. לא תקף הפירות שחנטו אחרי שלוש שנים מותר לאכול. קיבלו רבותינו עד ט"ו בשבט. ט"ו בשבט לא שנה לאילנות. אז כמו שכל הפירות שיש שחנטו לפני ט"ו בשבט אסורים.
משלמים על השנתיים הקודמות. בכל מה שחנת אחרי ט"ו בשבט, דרך שנה ליהנות, זה מותר, שנה רביעית. שנה רביעית כתוב, יהיה כל פריו, קודש להשם בפרשו, שבית המקדש, פירות של שנה רביעית, יהיו עולים לבית המקדש, עולים לירושלים, ושם אוכלים את זה. יש על זה קדושה, יהיה כל פריו, קודש הילולים להשם, צריך לאכול אותו שמה. עכשיו אין לנו בית המקדש, אין לנו ירושלים. מה אנחנו עושים בשנה הרביעית? על זה קודש, מחללים אותו על כסף. פדיון, והכסף זורקים אותו. אבל קבלו רבותינו, הקדש שווה מנה, שחללו על שווה פירותיו מחודד. אז כל הפירות האלה, אחרי שתשאו אותם, כי במחובר לא מעיל פדיון. אחרי שתשאו אותם, עושה ארגז מלא פירות, לוקח פירותו אחת, זמננו זה אגורה אחת, כלומר כל הקודשה שיש בפירות האלה יהיו מחודדים על הפירותה הזאת. יברך קודם זה, ברוך אתה השם, כמלך העולם, שקדשנו תודה וצבאנו על פדיון רבעי. זהו, אז תפיס את הקדושה במטבע, ששווינו ממנו, אסור, לכן שזרב אותו לים, או שובר את זה, עקה שלו מהנה. אתה פירוטה תראה מעיבול. טוב, אבל זה פירוטה. זה התיקון שיש לשנה הרביעית. שנה החמישית, הכל מותר. והכל נחשב, מתי הרביעית? בט"ו בשבט. והחמישית, ט"ו בשבט. זה ט"ו בשבט, לא שנה לאילנות. כי זה מדין עולה. יש דברים קשים מאוד. למשל, כל דבר שהוא אסור, בוטה בשישים. אם מתערב בדברים אחרים, בוטה בשישים. עולה לא כך. אם מתערב בפירות של עולה, בפירות אחרים של חולים, צריך פי 200. אם אין פי 200, הכל אסור. כן, זה חומרה של עולה. למה? נכפה לאסור, אכילה והנאה, כך נכפה על השעור שלה. ותרומה בטלה במאה. וזה תווה ב-200. כלעד שמרתיים זה. וזה נביא כמה זה חמור. אדם שקונה עכשיו פירות מהשוק, היום יש תחבולות, והפירות יוצאים תקף. אחרי שנה, הילדות נותנים פירות. קודם לא היה. אחרי שנתיים, שלוש. ועכשיו, אחרי שנה כבר נותן פירות. עכשיו, יש בשוק גם פירות של עורלה. יש אנשים לא דתיים, לא אכפת להם מהתורה, הם לוקחים מהפירות, מוכרים אותם, שווים אותם בשוק. נמצא אדם שקנה מזה, קנה מזכיר פירות של עורלה. מאיפה הוא ידע? היה פי 200, מאיפה הוא ידע? איך יעשה? אבל יש לנו תקנה. כמו העורלה, יש עוד דבר כמוה. דהיינו כלאי הכרם. אדם שיש לו כרם של גפנים, רק של גפנים, לא עננות אחרים. והכרם הזה נטע תחתיו, תחת האילן, תבואה או ירק. זה כלאי הכרם. לא תזרע כרמך כלאיים. פן תקדש, המלאה הזרע שתזרע ותפועת הכרם. אז גם התבואה וגם הענבים הכל יהיו אסורים. אסורים בנה, תקדש, תוקד אש, תשרף אותה. כן? זה כמו עורלה. והנה אנחנו יודעים, יש ערבים מתים על שווה פרוצה. צריכים לנצל כאן למה שיש להם. יש להם פני ענבים, תחת העילה של ענבים, ויש שם ירקות, תבואה, קוטניות, זה אסור. אם היה יהודי, היה אסור.
ולאיזה גוי הוא עושה את זה. אחר כך משווק ענבים בשוק. מי אמר הענבים האלה לא יתקנם את הירקות והטבעה הזאת? אז שאלו את הגאון מהרשלם, מה לעשות? כל אחד ואחד יכול לדעת אם היה זרע תחתיו או לא? מה להם? ישאלו כלל, כל פריש ולבא פריש. יש פרש בחניות, זה לא שעבר נטע לחניות, זה פירש למקום של זרע. הולכים אחרי הרוב. רוב הפירות זה לא תענוק על היקרים. לכן, מפחדים. יש לך ענבים, תקע אותם. זה דבר. לא אשים, אולי היה קרם. תיבוא את הקרם. לא. לא. כך גם בעורלה, רוב הפירות של השוק, בכל השוק, רוב הפירות זה לא עורלה. כבר עבר של השנים. מעטים יש לעורלה. לכן הולכים אחרי הרוב. רוב הפירות הם לא עורלה. לכן אדם שקונה, הולך לחנות, שהאדם לא דתי, לא צריך לפחד, אולי זה עורלה, לא צריך לפחד. אומנם הוא לא יודע, אבל הולכים אחרי הרוב. רוב הפירות אינם עורלה. מותר לקנות, בלי לידע לא אחרי זה. אבל יש מקומות מיוחדים, חניות מיוחדים, יש להם תעודה מהרבנות, יש השכחה, יודעים איפה יש עורלה, איפה אין עורלה, הכל יודעים. כן, והם יודעים איפה לקח. כן, ותבינו תעודה, שהפירות שלו הכשר, הם הם עורלה. טוב לקחת מהמקור האלה. דבר של אדם בטוח 100% שזה לא עורלה. כשיש תעודה. צור תעודה, אדם תורה ולמודי. כן, כשיש תעודה. אבל במקרה שאין לו תעודה, הוא אדם לא רשע. הוא צריך להיות צדיק, מסורתי, כמו שאומרים עכשיו, יכול לקנות ממנו. לא יחוש מזה עורלה. למה? רוב לא עורלה. קודם פריש, מרובה פריש.